איך הוא נכנס והפסק לספר, ואיך אני פותחתי בספר, והוא חלק כמה, איפה זה פתחתי. אבל שסבא יגלה לנו את הסוד של זה. אנחנו לא מבינים את הסוד. אפשר להבין שהרבנו הקדוש מגלה יש בזוהר, מרון, יש שיר שהוא יחזיר כבוד גם לשמזבוך התורה על השיר הזה. אז מגלה רבנו שהוא זה השיר נעמה נחמן זה השיר הזה הוא פשוט פסול משבורת מרדו זה פשוט פשוט נחמן משולש נחמן מרדו וגם יש לו 10 אותיות נחמן זה 10 אותיות וכנגדתו מגיעים מסוגידה שזה מסוגל ושהקיים שגם עבור והכיוון הכללים 10 מילים ולפחת את זה לעשות